בוקר טוב לכל החדשים ולכל הישנים. אני זוכר את הטיול הזה פחות או יותר במתכונת קצת שונה עשינו לפני 10 שנים. איפה עמית? עמית, מתי זה היה כשעשינו את הטיול? עמית, ענה לי? 2012, בדיוק לפני 10 שנים. לפני 10 שנים. פסח, עכשיו הקדמנו את זה לפורים. זה בדיוק אותו דבר. אז ממש השתנו כמה דברים, וגם המסלול פחות או יותר, לפחות בהתחלה קצת שיניתי. במסלול הראשון אנחנו הלכנו דרך מספר כתובות בתוך היישוב. הפעם אנחנו נדלג על הכתובת שנמצאת בתוך היישוב, בתוך חצר משפחה, ונגיע לכתובת הבאה בתור. אז זה השינוי. דבר נוסף, מאז הוקמו מספר מצפים ביישוב עצמו, והכוונה שלי היה בסיור הזה להקיף את כרמי יוסף, להקיף את גזר מכמה אתרי מצפור, ולכן גם עשיתי פה את השינוי מהבחינה הזאת. דרך אגב, יש מישהו שהיה ב-2012? אין אף אחד. כך חולפת תהילת עולם. היחיד שזה היה... אתה היית? אז יש צדיק. צדיק. אז עליך אמר אברהם, אפילו אם יש צדיק אחד, אני מציל את כולם. לא זוכרים פשוט. משה. באמת אומר 10, לא אחד. בסדר, אבל אחד, כמה היה צדיקים? ואחד היה, מי זה? לא. מצאנו הרבה אבנים. וואו, קריר פה, אפילו הכיפה בורחת מהקור. טוב. סקוטשים. או, עכשיו לא ניצג. אחד. בסדר? שומעים? שומעים? כן. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. מה שקורה, אני אתחיל אולי מבחינת המסלול שלנו להיום. המסלול שלנו להיום הוא יהיה בגדול תנועה בתוך כרמי יוסף. אנחנו אחרי המצפור הזה, זה נקרא מצפור אלי וסימה, אנחנו נגיע למצפור גלאס, המצפור הצפוני של כרמי יוסף, ואחרי זה אנחנו נעשה סיור, מה שנקרא בתוך מה שנקרא יער בקוע או מצפה בקוע. אנחנו נבקר שם בעיקר את כתובות גזר, כתובות תחום גזר ליתר דיוק. יש 13, לא כולם נמצאים ולא את כולם זה, אבל אנחנו, החידוש שלנו, מה שלא היה אז, אנחנו נבקר בכתובת חדשה, כתובת מספר 13 שנחשפה ב-2012, אני זוכר עוד שאמרתי, חבר'ה, צריכים למצוא עוד כמה כתובות אם מישהו יסתובב על הגבעות האלה. אז מישהו עשה את העבודה הזאת, אז נמצא כתובת 13, אז היום יש כבר 13 כתובות במקום 12, ומצאו כתובת מספר 4 שלא נמצאה מאז שמקליסטר גילה אותה מעל 120 שנה. אז אנחנו מדברים פה סדרי גודל של גם כתובת חדשה. אנחנו את סיפור הכתובות נסיים במעיין אין ורד, איך שרוצים, מי שרוצה לתרגם את זה, ונסיים בתל גזר. תל גזר מתחיל הפרק השני שלנו, נושא של החפירות של תל גזר והסיפור של תל גזר, ואחרי זה, אם ירצה השם ואם אנחנו נסתדר, אנחנו ממשיכים עד לקיבוץ גזר. בקיבוץ גזר רק מגיעים לבית העלמין, ושם אנחנו נספר את סיפור נפילתה של גזר והסיפור הייחודי במקום הזה. כאשר אנחנו נגיע לתל גזר, אנחנו השארנו רכבים בתל גזר, ואז יש אופציה כזאת שא', הממהרים ביותר יכולים שמה לפרוש. האופציה האחרת, שהנהגים פשוט ייסעו אחר כך, ישימו בווייז בית גלמין גזר, ויגיעו למקום שאנחנו נלך ברגל, בערך הליכה של חצי שעה. זאת אומרת, גזר, מתל גזר מרוחקת בערך כקילומטר וחצי עד שניים. אז זה בערך הסיפור, עד שהם יעשו עם הנסיעה רכבים, שיקח להם 20 דקות,
אז אנחנו נלך ברגל את הדבר הזה, ושם התכנון סיום לקראת שעה 2. אז זה פחות או יותר, זה פחות או יותר הכיוון של של ההליכה שלנו היום. אז בואי נתחיל. אחת. מה נגמר? מה? עכשיו אני צריך ליצור? כן. איי, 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 איי. טוב. נגזר עליך. אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים עכשיו במצפה או במצפור הדרומי של כרמי יוסף. המצפור הדרומי הזה מביא אותנו לאגן של נחל סורק. המצפור הצפוני שלנו יביא אותנו לאגן של נחל איילון. וזה כבר מראש מכניס אותנו לעמדה שכרמי יוסף, או יותר נכון גזר מבחינתנו, הוא יושב באתר, במקום מרכזי, בין שני אגנים מרכזיים, וגם על הדרך, במיוחד מכיוון של נחל איילון, שמוליכה לירושלים. זאת אומרת, זה המקום המרכזי של גזר, ולכן כבר מקדמת דנה המקום הזה היה מאוד מאוד משמעותי ומאוד מאוד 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 חשוב. אנחנו נמצאים פה בהזדמנות הזאת, אני רוצה לספר בכמה עובדות לגבי כרמי יוסף. כרמי יוסף, שימו לב, הוא משמר פה מבחינה שמית א' כרמים, מי שמסתובב סביב יראה פה האזור הזה נטוע בהמון המון כרמים, ודבר שני, הוא משקף את זיכרון והנצחה ליוסף ספיר. יוסף ספיר היה פעם שר החוץ הסביבה, ומעבר לזה הוא היה יושב ראש התאחדות האיכרים, והוא היה ממפלגת הליברלים העצמאים, מפלגה שנעלמה מהמפה כאשר... אוזנר, מה? אוזנר, גדעון אוזנר. לא, היה מ... גדעון אוזנר הוא מהליברלים האלה. כן, אבל גדעון אוזנר הוא לא מהמהותים, אז מהמהותים היה אז יוסף ספיר, והיה משה קול. משה קול, אתם זוכרים אותו? היה מנהיג המפלגה. זאת מפלגה. משה קול קבור בהר הזיתים. וכל האנשים האלה, המפלגה הזאת, זה עדות למפלגה שהייתה פעם כמו עוד מפלגות שנעלמו בקונגלומרט הגדול הזה של הליכוד. בכל מקרה, הנציחו אותו במקום הזה, משום שבזמנו הוא היה יושב ראש התאחדות האיכרים, וכשרצו להנציח... זה לא הוקם בקום המדינה? לא, אני תכף אסביר. ולכן, כתוצאה מכך, התאחדות האיכרים, שהיא היוזמת, בעצם היא המובילה מבחינת הגוף המוביל פה, היא הנציחה את יוסף ספיר. הרוח החיה, וזו שאלה, מה הקשר שבין כרמי יוסף לרחובות, מעבר העובדה שאני גר ברחובות? זה על הדרך לרחובות. בעלי הכרמים היו רחובותיים. לא רק רחובותיים, היו גם רחובותיים, נכון, אבל יש עוד סיבה. ההצהרה וכל הרעיון הזה להקים את היישוב החדש הזה נעשה בבית העיקר של התאחדות האיכרים ברחובות. אז יש לנו הרבה מה שנקרא זכויות על המקום הזה. האיש שבעצם אחראי על הרעיון ועל היוזמה הוא אלי שמעוני. אלי שמעוני, והמצפה הזה לזכרו, מצפה אלי, הוא למעשה ב-1971 יוזם את הרעיון להקים יישוב באזור של גזר, וב-74, זאת אומרת התהליך הזה קורם עור וגידים במשך עשור שנים. ב-74, אותו מפגש שאתם זוכרים בבית העיקר ברחובות, מתחיל להתעורר כאן בקטע הזה, שלצורך הדבר הזה הם צריכים בעצם איפשהו ליזום את כל הדברים האלה. אבן הפינה ליישוב עצמו ייקח עוד כמה שנים, רק ב-1980, וב-84 סוף סוף תעלה המשפחה הראשונה לכרמי יוסף, וזאתו אלי ספיר. אני רוצה להגיד לכם, הוא נולד ב-1910.
אלי שימוני, מה אמרתי? לא חשוב, תעקבו אחרה, אני רואה שאתם עוקבים. ב-1984, הבחור כבר בן 74. הוא ואשתו עולים כאן, אין עדיין, לא חשמל, אולי חשמל יש. הם באו מרחובות? הם באו מרחובות? אני חושב שהוא רחובתי. ואין כלום, והם יושבים פה עד למעשה פסח, שאז מתחיל כבר מגיעים משפחות נוספות. אז זה אלי שמעוני, הוא עריך ימים, חבר'ה תזכרו, בגיל 75, מצד אחד זה קשה, מצד שני זה ערובה לחיות קרוב ל-100 שנה. אז רבותיי, מי שרוצה ללכת לאיזשהו הזדמנות להקים עוד זה, ואני ראיתי את זה בעוד כמה עובדות, ועל פי שלושה יקום דבר, רבותיי, אני מקים, מציע לעת זקנתכם, תלכו ותיעזדו יישוב חדש. אדמה, מי קנה את האדמה? אז מה שקורה, האדמות הללו הן אדמות חקלאיות, של אזור גזר סיידון, ולכן אגודה שבזמנו אגודת המים של רחוב של גזר וסיידון, אלה אותם עיקרים או בני עיקרים שרכשו אדמות, וחלק גדול מהמתיישבים פה אלה אותם בני עיקרים שישבו במקום הזה. אז לקח 13 שנה שהפכו את האדמה, לקח מה שנקרא 13 שנה עד ב-84. לצורך הדבר הזה זה היה צריך לעבור כל מיני בירוקרטיות. הדבר הראשון שאמרו להם, מה הגדרה שלו? זה מושב? זה יישוב קהילתי. לא מושב? לא, זה יישוב קהילתי. כאשר התוכנית המקורית הייתה להתיישב בגזר, אבל הבהירו להם באופן די ברור, גזר זה אתר ארכיאולוגי, אין סיכוי שתקבלו את הסיפור הזה, ואז הם לקחו את הגבעה הכי קרובה לגזר, וזה המקום הזה שם. עוד דבר, כאשר הם עשו את ההקמה של המקום הזה, תרחו להגיד להם, חבר'ה, אתם מה שנקרא קולקים, אני חושב אומרים, זאת אומרת, בני עיקרים, יש לכם, אנחנו לא משתתפים, מדינה לא משתתפת בכלל, תגידו תודה שאנחנו מאשרים לכם, אבל לא משתתפת בכלל בנושא של הבניית התשתית וכל זה, והם עשו את זה מכספם, ולכן העסק הזה גם לקח קצת זמן. בסופו של דבר היום זה עיר לתפארת המתיישבים. זה שייך למועצה אזורית גזר, והיום זה יישוב קהילתי, ודרך אגב, השער הזה שנפתח שם, למי תודה, למי ברכה, כשהלכתי לשם ראיתי איש מוכר לי, הסתכלתי עליו, מתברר לי שזה עמוס ידלין. אז שאלתי אותו, אתה בן של אהרון ידלין? אז הוא אומר, כן. אז שאלתי, מה שלום אבא שלך? אז הוא אומר, בסדר, הוא בן 96, אבל עוד הולך. בסדר, אז אמרתי לו, תשמע, אני מדריך פה, אתה רוצה לבוא? אומר, לא, אני עובד אצל אשתי ביום שישי. אתה יודע מי זאת ראשת המועצה? מי זאת ראשת המועצה? לא. אמן, לא? אשתו? הבת שלו אשתו. אז הבת שלו, אז הוא שמע, כן. אז הוא אמר לי, איזה מועצה של פה? אז אמרתי לו, אתה יכול לפתוח לי את השער? אז הוא אמר, כן. הוא אמר ברבע לזה, הוא גר פה, אז הוא פתח לי את זה, לכן עמדתי שם קצת בשביל שאנשים עם הרכבים יבואו. אז זה סיפור של ככה. מוטקץ עליו השלום, הוא כבר, אני חושב הוא לא חי. כן, ודאי, אני יודע, בטיול הקודם עברנו ליד הבית שלו, מישהו זוכר לפני 12 שנה. זה אישור של ליכודניקים? של עורך דין ידוע. כן? הוא לא בא אליי, לא אמר לי שאני אפתח לך את השער. בכל מקרה, זה כרמי יוסף, אנחנו... אני רוצה להגיד משהו, בבקשה. אני עידו, מאוד שהקימו... כשהקימו את היישוב, אז היה משבר באותה תקופה, וגם שנים קודם, היה משבר מאוד מאוד גדול בקיבוץ גזר. והגרעין המקורי, אולי נספר על זה אחר כך כשנגיע לגזר, עבר תהפוכות והרבה אנשים עזבו, והקיבוץ בעצם התפרק. וחיפשו דרך לאשש ולאושש את הקיבוץ, ואחד הרעיונות היה באמת להקים מחדש איזה גרעין חדש של מתיישבים, אולי לא במתכונת של קיבוץ, אבל כן במיקום הכל כך חשוב הזה. לגבי גזר... אחר כך גזר התאוששה. הגזר, אני חושב שאתה... היה גזר מרוסק. גזר, אנחנו נדבר שם, אבל גזר כגרעין הקודם שלו בשנות ה-60, הוא התפרק סופית, והקטע הזה, עד שאמריקאים מגיעים, הם מגיעים שם לקראת שנות ה-70. אז הרעיון... בזמנים זה די חופף, אבל כשהוא מוקם
כבר ב-84, אז במקום הזה כבר הגרעין האמריקאי שם הוא כבר התבסס. וזה מביא אותי לרעיון, להתייחסות אחרת, אבל לא, לא, לא אתפזר משום שאחרת אני לא אסיים. מה שאנחנו נעשה עכשיו... רק שתי מילים על הרואים. כן, כן. מבחינת מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים את האגן של, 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 של נחל זורק, אז בוא נראה, היישוב הזה שאנחנו מסתכלים פה מולנו זה בקועה. בקועה, בקועה המורחבת ובקועה הישנה יותר. בקועה זה לא בצד הזה, זה בצד הזה. מה שאנחנו רואים זה מול דוד וחולדה. בקועה זה פה. בקועה זה יותר. לא. בקועה זה שם. בקועה זה לא בצד. לא, זה משמר דוד. לא, משמר דוד זה פה למעלה, איפה שהשכונה. משמר דוד זה השכונה החדשה. אחר כך טל שחר. זה הגיוני. סליחה, אני חוזר בי. טל שחר. טל שחר, טל שחר, טוב שיש צדיקים בעיר הזאת. טל שחר ישר מצד ימין. מצד משמר דוד, משמר דוד, משמר דוד וחולדה. דרך אגב, מי שלא הספיק להכיר את המשורר, את הסופר הגדול עמוס עוז, אז בבית העלמין של חולדה הוא קבור שם. המצבה שלו מונצחת בצורה בחולדה. ואז לצורך העניין הזה, בוא נראה, אנחנו אחרי טל שחר אנחנו רואים שם את איפה בקועה יותר שמאלה, יותר שמאלה, אנחנו רואים שם את צלפון, את צלפון, ובמרומי הגבעה קצת משמאל, סליחה, משמאל הוא אמר. לא, זה הראל. צלפון זה אחרי תל שחר. צלפון זה אחרי תל שחר. מה שחשוב זה שרואים את הנחיתה של הרי יהודה. אין השפלה שם. איפה? היא מוסתרת על ידי יער המגילים. מה ששם זה אולי קיבוץ הראל. כל מקרה, מה? קיבוץ הראל אולי. לא, לא, תעבור מערב, שמעון, מה זה מערב? טוב, משהו פה... יכול להיות צלפון, מה? אני רואה את זה. רק שנייה, בוא, אני רוצה מנסה... את בקוע לא רואה. אשדוד. רואים את אשדוד, רואים אשקלון. טוב, בכל מקרה, הגוש הגדול הזה, אנחנו רואים, קו הרכס המרוחק הזה, אנחנו רואים שם את קו הרכס של מה שנקרא רכס צורעה, ואם מסתכלים טוב, אז אנחנו למעשה כבר, מה שנקרא, בשפלה יותר גבוהה, בקו גובה של 400 מטר. הגבהים שלנו זה גבהים של 200 מטר, כאשר אנחנו נסתובב על הרכסים הגבוהים של הרכס הזה של בקוע, בגבהים של 250 מטר. אז אם זה השפלה הגבוהה של גבוהים של 400, מעבר לזה קשה לי קצת לראות, אבל כבר אפשר לראות ברחוק כבר את הרכסים של הרי יהודה כבר, שזה בגבהים כבר של 600 מטר. כשאנחנו מסתכלים לכיוון מערב היותר, אז אנחנו יכולים כבר לראות את המרחב של רחובות מצד אחד, ואת היישוב אקרון, אקי, מזכרת בתיה, שאנחנו רואים, ואם מסתכלים עוד ישר, אז אפשר לראות את הקו של אשדוד. הקו של אשדוד, ואולי, ברוז יותר טובה. גם רואים את האלה של התחנת כוח של אשקלון. את התחנת כוח של אשקלון. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים טוב, אנחנו נראה כל הגוש של מישור החוף פרוס לעינינו, והגוש הגדול הזה, והגוש שלפנינו הוא מראה לנו שהעסק הזה הוא יושב פה על עמדה מאוד מאוד משמעותית מבחינת על כל מפגש הזה של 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 הפתחה של של נחל סורק. זה אומר גם כן דבר מאוד מעניין, האזור הזה של נחל סורק זה אזור ההתיישבות של מי? של הפלישתים.
והאזור הזה פה הוא האזור הזה, כמו בבית שמש, זה אזור הגבול שיושב בין הפלישתים לבין היהודים. במילים אחרות, מי יושבים פה? הכנענים. הכנענים האלה שיהושע לא הוריש אותם, והם נתנו, והם המשיכו לשלם מיסים לבני אפרים. זאת אומרת, אנחנו עכשיו באיזשהו שטח מעבר, שטח מעבר בין ארץ יהודה מצד אחד במזרח לבין הפלשת שבמערב. פה אנחנו עכשיו נפלה את הכביש ונלך לתצפית הצפונית. כנראה יהיה פה קטעים לפחות בקטעי הליכה ככה יותר אינטנסיביים, אחרת אני לא אספיק לסיים. בכל מקרה, מכיוון שאני מכיר את עצמי, אז השארנו רכבים שם. אתם רואים על התל מולנו? מולנו אנחנו רואים את התל, תל גזר. יש שם, רואים את הדרך האפר, המכוניות נסעו לשם. אז מי שרק לעתיד לבוא ירצה לעשות מילות, משם בדרך האפר מגיעים עד ליישוב עצמו. זה דבר אחד. דבר שני, שימו לב, יש שם עץ, רואים את העץ הזה? זה עץ של החנייה. אז עץ של החנייה, עץ שזף, גדול מאוד, יפה מאוד, מוצלח מאוד. אנחנו עצרנו פה משום שזה משני סיבות. בין היתר, שאנחנו מסתובבים במרחב הזה, אז מעבר לתצפיות, אנחנו גם רואים כמה את שרידי העבר, מה שאני קורא לזה הלא רחוק. הלא רחוק זה התקופה האסלאמית. בתקופה האסלאמית, תקופה העות'מאנית, מוקמים פה כמה יישובים. אחד היישובים, איפה שישב היום גזר, היה כפר ערבי שנקרא אבו שושה. אבו שושה הזה עשה לנו לא מעט צרות, אבל הוא עשה גם צרות לארכיאולוגים, משום שכל, אתם יודעים, אבי הארכיאולוגיה המודרנית, רובינזון, אדוארד רובינזון, שמגיע לפה בשנות ה-30, הוא היה נותן בהם שמות. חלק גדול מהשמות המקראיים מתבססים על סמך שמות יהודאים שנשמרו בכפרים הערביים. ושושה לא נותן שום דבר. ויש בעמק ישראל את מה שנקרא משמר העמק שם, זה אבו שושה, מה שנקרא הצפונית, כמו בית לחם הצפונית. אבל אבו שושה זה עשה בעיות. למה הוא עשה בעיות? משום שלא ידעו, אתם רואים פה איזשהו תל מאוד מרכזי יושב עליהם הדרך, מה, לאן נשייך אותו? מי הוא בכלל הדבר הזה שם? אין במקרא שום אבו שושה. ואז נזכרו שלמעלה בתל, אם תסתכלו באגף המזרחי שלו, אבל הוא לא באגף המזרחי, הוא באגף המרכזי שלו, יש שם איזה מקם או קבר שייח' אל-ג'יזרלי. אז אל-ג'יזרלי הזה זה יכול להיות או אל-ג'יראי, או אל-ג'יראי, או מגזר. ולמעשה הוא עשה להם פה שיבוש גדול עד שבא קלרמון גנו, והוא הראשון. קלרמון גנו הוא דיפלומט, חלק גדול מהארכיאולוגים של פעם היו דיפלומטים שבדיפלומטיה הרבה לא התעסקו, אני אדבר להם זמן להסתובב ולטייר כמו הרבה גצי בימינו, לא? היום הולכים לים. בדיוק, אותו דבר, זה מה שרציתי להגיד לכם, אבל יצאו מהם ארכיאולוגים גדולים, אנחנו כמו אבי מאבות הארכיאולוגיה הפרה-היסטורי בארץ, נויבל, אני חושב, ועוד כל מיני, בני את קלרמון גנו הזה. קלרמון גנו הזה הוא הראשון ב-1871, קובע על סמך הדמיון שזה כאן גזר. והוא למעשה מקבל תימוכין כבר באותה שנה, ב-1871,
בגילוי כתובת תחום גזר, כתוב שם תחום גזר, הוא מקבל גילוי כמו אחת לכך ושיר, שיש גם את שם היישוב עצמו. ואז הוא קיבל בינגו, זה גזר. זאת אומרת, זה מה שאני עוצר פה, אני עוצר פה מהבחינה הזו שאנחנו רואים על גזר. הקבר שייך שהיום יושבת פה, בריכת המים, בריכת המים של היישוב, הוא הנקודה הגבוהה ביותר, 256, משהו כזה, במקום הזה, ויושב פה קבר שייך, מי שיסתכל במפת ה-PAF, מה שנקרא מקם קבר שייך ג'ובאס. ג'ובאס. אז זה האתר הראשון. האתר, הקבר השייך השני, שאמרנו שאנחנו, לא אמרנו, אבל שאני אומר, שאנחנו נלווה אותו במצפה בקוע, יש שם מקם מוסה, ושמה, מוסה, אתם חושבים שזה על אותו קבר שייך שנקרא בטח משה, אבל משה מוסה, נכון? אבל אני אגיד לכם, רק ליודעי דבר, זה על שם משה שרת. משום שמוסה, משה שרת, יש שם אנדרטה שמנציחה אותו, אבל זה בינינו, זה לא נכון, אבל רק שתדעו, היהודים רצו פשוט שלא יישאר שם שמות זה, משום שפה אין פה שום הנצחה לגבי, אז שם המשיכו את משה שלנו. הנה, אני רואה ש... כן? לא, חכה שנייה, ואז לצורך העניין הזה, זה הקבר השני שלו, והוא למעשה יסגור לנו את... מה, הקבר השני שלו? מה? זה הקבר, קבר השייך השני במרחב הזה של מצפה, של מצפה, של מצפה בכוח. עכשיו מבחינת, אם תסתכלו אחרי גזר, יש שם איזושהי חורשה כזאת, רואים? זאת אומרת, החורשה הזאת זה יעדינו לשם. זה קיבוץ גזר, והוא פחות או יותר השלים לנו את המעגלים שלנו באזור הזה. בואו נסתכל פה עוד מבחינת טופוגרפיה, אז יש לנו שם את המחצבות של כפר שמואל והכביש, כביש אחד, או המרחב הזה שנוסע לזה, הוא מקיף שם סדרת יישובים כמו כפר שמואל, ואחר כך את משמר איילון, מה שנקרא אל קובב, וכפר בינון, ומעבר לזה אנחנו לא רואים, אנחנו מסתכלים פה, אנחנו רואים את רמלה, כפר חשמונאי ועזריה וזה נמצא מגזר, אני אראה את זה ונרחיב את זה כשנתקרב לשם. אלה היישובים שמקיפים היום את גזר, וזה יחזיר אותנו למלחמת העצמאות ב-48. אבל בואו ננסה להסתכל, אנחנו רואים שם את מפעל נשר. את מפעל נשר, אנחנו רואים משמאל למפעל נשר את העיר הגדולה רמלה, עיר המחול, ואם הולכים עוד יותר שמאלה, אני חושב שרואים את העיר שלי, לא? רחובות? מה? כן, כן, אני רואה את רחובות. לא, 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 באר יעקב, אז סליחה, אז האם זה זה רחובות, באר יעקב קצת יותר. איפה? לא, ממש מולנו באר יעקב. לא, אודי, זה בסדר. לא, אמרתי בסדר? רגע, רמלה. שגות חופר. לא. זה. כן, בסדר כמור. מה זה? מה שאתה הצבעת זה רחובות. זה רחובות? כן, רחובות, יאללה. אז לפחות במה שאני צודק היום. בכל מקרה, אז בכל מקרה, אנחנו רואים פה את הפריסה הגדולה של עמק איילון. עמק איילון, הוא נותן לנו עכשיו פרספקטיבה טובה מאוד איך גזר, תל גזר עצמו, הוא יושב על כל המרחב הזה. תל גזר עצמו, הנקודה הגבוהה שלו זה 230 מטר, היא קצת יותר נמוכה ב-30 מטר מהאזורים האלה שאנחנו רואים אותם כאן. אנחנו חייבים ללכת ואנחנו מתחילים לעבור דרך היישוב עצמו לכיוון הכתובות. אז רחובות זה יותר שמאלה. סליחה. רק המחשב מחצוף.
אפשר את האוכל אפשר לסלק. מה תשאיר לכפר? תשמור. יש לך פה מסריבה. לחיש לא באזור הזה, הרבה יותר. יש לך פה מסר. מה שנקרא מצפה בכוח בגבהים של 250 מטר, אוקיי? בסך הכל בסוף הדיון התברר לנו שהלכנו ירדנו מטר פה מטר שם, אבל יורדים מ-250 ואחר כך נעלה עוד פעם ל-250. בסדר, אז אנחנו עכשיו הולכים לאבן הראשונה, לתחום גזר מספר 5. הכתובת פה היא כתובת משולבת ביוונית מצד אחד ובעברית. בעברית כתוב תחום גזר באותיות חסרות. אני רק אצביע. זה התחם, תף, חת, מם. המם היא מם לא סגורה. תחום, ואחר כך הגימל והזין כמו וו והרש. זה תחום גזר. כתובת מספר 5, תכף נגיד. אז זה תחום שבת? רגע, לא אמרנו. עכשיו תסתכלו בלועזית, חלק לא רואים, אני מקווה לפחות שומעים. יש את ה-A ואת ה-L, ואת ה-L יש מה שנקרא, מושג שנקרא ליקטורה, לא? טיפה אחורה. שזה אותיות מחוברות. אז ה-L וה-K מחוברים. ה-L, ה-A, סליחה, ה-L וה-L מחוברים. זה קימו, קימוי, אל קימו. אל קימו. אל קימו. טוב, אל קימוס. זה הפרשות שלו של אל קימו. זאת אומרת, מצד אחד יש לנו אל קימו, שם מסוים, ומצד שני יש לנו תחום גזר. שימו לב מבחינת כיוונים. הכתובת הזאת יש בו ביוונית ובעברית, כאשר הכתובת בעברית נמצאת מעל הכתובת היוונית. הכיוון של החור, תחת. מעלה, טוב, לא משנה מעלה, בכיוון הפוך מהבחינה הזו, זה כיוון הפוך. הכתובת העברית, המוקד שלה לכיוון תל גזר. הכתובת, זה הכי חשוב עכשיו. הכתובת השנייה, קימו, הולך לכיוון השני. זאת אומרת, יש לנו פה חלוקה אל גזר ומגזר הפוך, לכיוון דרום. גזר זה שם, שנה. כן. אז זה לא פשוט. אז רגע, אז מה שקורה פה, זה מביא אותנו לחלק השני. זאב, איפה היית אמר? צלצל אליו. יכול להיות שהוא... אם גזר זה שם, כאילו זה פה. זה לא מסומן, בעמוד הרן. מה? מסומן, ואבו המסומן. אני סימנתי אותו. אוקיי, אז בואו נגיע לחלק השני שלנו. קודם כל, אני מתאר לכם, אחר כך אני אעביר ביניכם, זה התל, ושימו לב לקו הזה שנמתח. כאשר אנחנו נמצאים בכתובת מספר 5, אני תכף אעביר את זה בין כתובת, רגע, אולי פה יש לי משהו שיכול להיות מועבר בצורה... אימו, לפי מה מספרות? רגע, אני הכל אסביר. מה המקום? היית יכול לקרוא לזה שם. בשביל זה שילמתם לי הרבה כסף. יונה, זה רמז דק. איפה אדון עמית? עמית! כן. עמית! דווי, משהו, מעשר. תיקח כתובת אחת הביתה ושיש שקל. רגע, חכו שנייה, אני רוצה... איזה שנה זה? טוב, חבר'ה, הכל אתם תראו. קודם כל אני אחלק ביניכם, תשתדלו להחזיר אותה שלמה. אלה הכתובות שנשתלו. הכתובת הספציפית הזאת היא הכתובת מספר 5. אז אפשר להעביר, כאשר העיגול הזה זה גזר, זה תל גזר, וכל היתר, אני אראה את זה פה. במילים אחרות, אם גזר שהכיוון שלה הוא שם, ואנחנו נמצאים בכתובת מספר 5, מספר 5, כן, תסתכלו לדבר, משום שהרמקול לא קיים, ומי שהעירה לי שלא שומעת, למרות שאני חושב יש לי קול די רם, אז הכיוון הזה לכיוון צפון מפה, אז זה הכיוון של
תחום גזע. ואז השאלה שנשאלת פה לגבי מספרים. קיימים 13 כתובות. כאשר אנחנו נראה בשטח כתובת מספר 5, כתובת מספר 8, כתובת מספר 12, וכתובת שנתגלתה לפני 10 שנים, כתובת מספר 13, ונחשוף את כתובת מספר 4, שמקליסטר זיהה אותה ולא נמצאה כבר. למה לא משמרים אותה? ולא מקליסטר, שלא זיהה אותה. עדיין קלרמון גנו. אז זאת אומרת, אנחנו מדברים 5 כתובות בשטח, בעצם יותר, ויש עוד כתובת אחת שעברנו, ואני תכף אספר. במילים אחרות, 13 כתובות. למה מספרים? המספרים האלה מציינים את מועד הגילוי שלהם. הכתובת הראשונה נתגלתה על ידי קלרמון גנו, 1871-2. קלרמון גנו, המספרים שלו, 1, 2, 3, 4, הם שלו. 20 שנה מאוחר יותר, הנזירים הדומיניקנים, מהמסדר הדומיניקני, לגרנג' ב-1898, מגיע גם פה לחפש, והוא מוצא את הכתובת הזאת. זה כתובת מספר 5. כלומר, 1898, כ-25 שנה אחרי גילוי כתובת מספר 3. 1898? כן. עכשיו, מגיע אחרי זה, 1800, לא 1700. גילו אותה. גילו אותה, כן. הכתובת הזאת קיימת כבר 2,000 שנה, יותר. הכתובת מספר 6, כתובת מספר 6, זה הכתובת של מקליסטר. מקליסטר זה חופר התל הגדול, 1902, 3 עד 1909 עם הפסקה קטנה. אותו מקליסטר מוצא כתובת שהיום נמצאת ברחוב הברוש 13 אצל משפחת אריאל. בטיול לפני 12 שנה לקחתי את האנשים לשם, אבל אמרתי אולי יותר פשוט לדלג על להכניס שם איזה 100 איש או לכיוון הכתובת, ובאתי לכתובת הזאת שהיא הכתובת הראשונה שלנו, והיא הכתובת השלמה ביותר מבין הכתובות, משום שהכתובת הזאת מקיפה בצורה ברורה גם את הכתובת היוונית וגם את הכתובת העברית. סליחה, ממתי זה ההשערה? כרגע? כרגע? תשאל, משה. כרגע? למה בפסח? אז מכיוון שאנחנו, החלק הזה הוא בחלק של הסיור של הכתובות, אז בתוך כרמי יוסף, כתובת מספר 9 ברחוב הארז, נתגלה שרידים, שתי פיסות של הזה. מי שרוצה לראות, שיסתכל בכתובת 9, ויכול לראות מה ששרד שם. והיום שתי היחידות הללו נמצאות מה שנקרא במוזיאון, נמצאות לא ברוקפלר, אלא נדמה, אולי כן ברוקפלר, בכל מקרה בירושלים, במשרדים של רשות העתיקות. זה כתובת מספר 9. כתובת מספר 6 היא הכתובת שנמצאת במשפחה הזאת באריאל, ניתן לראות אותה. ההבדל שמה, ששם רואים רק הברוש 13, רואים שמה רק את הכתובת ביוונית. אנחנו תכף נתייחס לסיפור הזה. שנה שאלה. כן, אולי כדאי לא. אתה מוכן לצלם לי בבקשה? באותו רדיוס? אתה מוכן לצלם לי? חכו, אני בונה פחות או יותר את הסיפור הזה, אני לא בטוח. מה שאני רוצה, תן לי שנייה. רגע, יש לי את זה. בוא נראה, כתובת 9. שימו לב, בכתובת 9, שנמצאה בכרמי יוסף, בזמן שהקימו את היישוב, שימו לב, נמצאו רק חלק מהחטא וחלק מהקצוות של ה-K, זה מה ש... ושאר הדברים הושלמו מתוך הכתובות האחרות.
זה לגבי כתובת מספר 9. אז אנחנו הגענו כבר, הגענו דווקא למספרים 6, 5, 9. איפה כל העסק הזה התחיל? אותו קלרמון גנו מוצא בצד מזרח כתובת 1, 2, 3, 4. בצד מזרח, שימו לב, הכתובת הזאת נמצאת בצד דרום. שימו לב, זה כבר יביא אותנו בהמשך לנסות להכווין למה מיועד הכתובת הזאת. הוא מצא בצד מזרח 3-4 כתובות. כתובת הראשונה שהוא מצא אותה, ופה לשאלתי, טוב אני אוותר על השאלה, אנחנו נרוויח קצת זמן, הוא למעשה מביא את ה... תוך כדי... תוך עשרת הכתובת הזאת, כתובת מספר אחת, היא נשברת. נשברת לשני חלקים. נשברת לשני חלקים. הוא מביא אותה בשנה הזאת, הוא מביא אותה בשנה הזאת, מאחסן אותה לבית של החווה. יש חווה ליד אבו שושה, חווה של בנקאי ירושלמי שפשט את הרגל, ברגנהיים. ברגנהיים, אותו ברגנהיים, אותו בנקאי, אותו בנקאי שהבן ש... הוא נמצא בהיסטוריה מפורסמת, בהיסטוריה של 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 גזר, ושם הכתובת תגיע, יניחו אותה שם ויביאו אותה לירושלים. יביאו אותה לירושלים אצל אחד מאוד מאוד מפורסם, שיק, קונרד שיק, עכשיו 200 שנה, אצל קונרד שיק, הביא אותו לבית, הוא עושה שם, אותו קונרד שיק עושה שם העתק גבס. העתק גבס הזה ממוקם בבית שלו למעלה, מי שיגיע אצל קונרד שיק, בבית שלו העתק גבס, אבל בצורה הפוכה נמצא שם, בבית תבור, בשדרות הנביאים. אז זה הסיפור של הכתובת. אז מה שקורה, מכיוון שהכתובת הזאת נשברה, אז הכתובת הזאת עם שני החלקים שלה, הוא עברה לאיסטנבול. הוא עברה לאיסטנבול. תחזירו אותה עכשיו. עברה לאיסטנבול הכתובת הזאת, והיא נמצאת שם באיסטנבול. זהו נחיתים. כאשר כתובת מספר 3 היא כתובת שונה. כתובת מספר 3 זה משמר את ההשתמרות של הסדר, ושמה, פה מופיע 3? כן, תסתכלו 3, ויש פה כתובת שה-PAF הזה, הסקרים שהם עשו, זיהו אותה בתור כתובת של ערבית קופית. מי שמסתובב קצת בנגב יכול לראות כתובות קופיות, ערביות קופיות, אבל... ויש פה, לא ברור מה קוראים, נטמה, בטמה, או נטמה, זאת אומרת, מכיוון שמספרו אותה בין כתובות גזע, היא שונה במהותה, היא שונה במהותה, אז מזכירים אותה. כתובת מספר 3, לא רואים אותה עד היום, היא לא נמצאת. 1, 2 ו-3, 1, 2, הוסרו, נלקחו, 3, לא מוצאים אותה, ו-4, לא מוצאים אותה. מצאו אותה מ-1880, זאת אומרת לא מצאו אותה איזה 140 שנה. אנחנו נגיע אליה אחרי 140 שנה, נמסור לה דרישת שלום. אז יש כאלה שקוראים את הכתובת הזאת אולי בטמה, ואם זה בטמה, אז רייך, רוני רייך, ארכיאולוג שכתב את המחקר המקיף שלו על הכתובות, אותו רוני רייך, הוא אומר, אולי יש לקרוא לזה בטמה, מהסיבה, יש הישמרות של שם ארדל בטמה, ארץ הלוז, ארץ מה שנקרא השקד. ולכן, יש, בנגב יש נחל בוטנה, ויש באזור של סיירים, יש שם בוטמה. זה לא הבוטנים. אז אולי זה השימור, ארדל בטמה משמר את הכתובת הזאת. אולי, בכל מקרה, זה כתובת. אנחנו מגיעים 5, אמרתי שזה נמצא בתוך היישוב, ואנחנו מגיעים עכשיו ל-6. זה 5. אנחנו נמשיך אחר כך עם הכתובות. 5. אז עכשיו בואו, אז זהו. איזה שנה זה? אמרתי 5. עברנו 6 ועכשיו 5. איזה שנה? אנחנו עכשיו נגיע. סליחה. הכתובת הזאת, יש פה שאלה מבחינת
מבחינת תיארוך, ואז כשמנסה, ולא רק מבחינת תיארוך, לאיזה מטרה? נתחיל אולי במטרה. כתוב פה תחום גזר, ולכן, הועלו פה כל מיני השערות. הכתובת, ההשערה הפשוטה הראשונית שבסוף השבדר היא לא ההשערה הנכונה, אמרו זה תחום גזר, תחום שבת. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על תחום, כמה זה שבת? אלפיים אמה? אלפיים אמה, אלפיים אמה כמה זה? זה אלף קילומטר, אלף מטר. מתברר שהכתובת הזאת, אם מסתכלים לגזר, היא נמצאת פה כמו אלפיים ויותר. והכתובות האחרות גם מגיעים ל-2500. כלומר, הקטע הזה של תחום שבת קצת בעייתי, והוא לא מתאים, לא מתאים לסיפור הזה. דרך אגב, סטד להשכלה כללית, באזור של, בגליל שם, יש מה ש... בשביל הסנהדרין, יש שם תחום, יש שם אבן תחום שבת, כנראה אמיתית, כנראה נכונה. יש שם שניים. אולי יש בית חיצוני בגזר. רגע, רגע. אז בקטע הזה, אלה שניסו לקשור את זה לשבת, וביניהם גם קלרמון גנו, אמרו, לא מדובר על מרכז העיר, אלא מה שנקרא על מגרשים השונים. ובצורה כזאת הוא ניסה לקשור את זה. אני מזכיר לכם, גזר זה עיר של לוויים. היא ניתנה ללוויים. גזר. יהושע בן נון. ולכן, קלרמון גנון היה נוח להתייחס לזה כתחום שבת. עוד נקודה, האבן הזאת נמצאת מדרום לתל גזר. הוא מצא במזרח ואמר, נקדו פה את ארבע כיווני השמיים. מה לעשות שבמהלך השנים מצאו כתובות לאורך בעוד כמה מקומות, והם לא הולכים על הכיוונים של ארבע אורחות השמיים העיקריות. ולכן העסק הזה ירד... בצד מערב אין כלום. בצד מערב אין כלום. בצד מערב, ויש שם דרום מזרח, ויש שם צפון מזרח, כל מיני דברים שלא מסתדרים עם הנחת האזור. לא צפון ולא מערב. והטענה העיקרית בסופו של דבר, המשמעותית, שבפועל המרחק הוא למעלה מ-2000 אמה, ולכן זה לא תחום שבת. ועד השאלה, למה זה שימש? תחום... חכה, אתה בתחנה הבאה, תעשה, תעצור עכשיו. רגע, רגע. תשאיר אותנו במתח. לא, חכה, יש לי שם עוד איזה מתחים. לא, אבל תשאיר, לא, השעון נתקתק. אני יודע, אנחנו יודע. מה שקורה, בלשון המקרא, לא מופיע מילה תחום. נכון, איתמר? זה לשון חכמים. לשון חכמים מאוחר יותר, בלשון חכמים זה למעשה תחום, זה גבול שמבדיל בין תחומים שונים, בין, הוא תוחם נחלות שונות, הוא תוחם שטחים שונים. ועל הקטע הזה... אבל כן מופיע בתורה דווקא אצל הלוויים. כן. שתחמו את הרי הלוויים בפרשת... זה תחום הרי הלוויים. מסי, יומתות או מסי, שם אז כאן כתוב תחום הרי הלוויים. אני יודע, לפחות מה שקראתי, לא העמקתי חקור, שהוא לא מופיע במקרא, אלא רק בתור לשון חכמים, זאת אומרת יותר זה. ושם החלוקה של ה... בכל מקרה, לעצם... קליטת רוצחים מתחילה מפה. מה? קליטת רוצחים מתחילה מפה. רגע, רגע, אז מה שקורה פה לצורך העניין הזה, צריך למצוא מה קורה. ואז מדברים פה על למעשה... למעשה הבדל בין נחלה של א' לבין נחלה של ב', ולכן על הסיפור הזה מופיע הבחור על קימו הזה. הקימו הזה זה שם יווני של חלקיה, זה חלקיה. ואז אמרו, שימו לב, המילה תחום גזר, הוא פונה לכיוון גזר עצמה, ועל קימו פונה לכיוון השני. ואז אמרו שלמעשה אנחנו מדברים פה על נחלות, על שטחי נחלות של... של מישהו מקומי. יש לנו עוד לפתור את הבעיה, מי זה אלקים או מה, או איפה הדברים האלה עומדים. זה רוני רייכם, זה לא זה. הכל, ההתייחסות היא של רוני ראי. אז עכשיו, מבחינה הזאת, בגדול, אם תסתכלו טוב, אז אני כרגע עוזב את הקטע הזה של התחום, ואני מסתכל איפה נמצאו הכתובות. הכתובות, שימו לב, הן מקיפות את התל בכיוון של דרום, בכיוון של דרום ומזרח. במילים אחרות, דרום-מזרח. אתם רואים? דרום-מזרח.
בעניין הזה. וכולם, בכל הנחלות הללו, כתוב את אלקימו, כתוב חלקיה. במילים אחרות, כל השם... אלקימו, זה אלקיו. אלקיו, אלקימו, בסדר, אלקיו. אלקיו. זה חלקי עוד יותר טוב. טוב, אוקיי, אלקיו, בסדר. אני מסכים אלקימו בגלל כאילו הסיומת שלו. אבל אלקיו... אין סיומת. אלקיו, זה מה שכתוב. אוקיי, טוב שבודקים אותי, זה טוב. אז אלקיו, אותו אלקיו, אותו חלקיה. אז שימו לב, כל השטחים האלה, כל הכתובות האלה שנמצאו עד כתובת 13, בשטח הזה נמצאו רק... סיפור של אלקיו, חלקיה מצד אחד, ותחום גזר, אוקיי? אבל למרגלות התל, שימו לב, בכתב קטן, כתוב שם 10-11, כתובות שנמצאו בשנות ה-2000, כתובות 10 ו-11, היום לא רואים אותם, משום שהם מכוסים תחת כרמי ה... כרמי ה... מה? כרמי היוסף, מה שנקרא, והם נעלמו. אבל שמה נמצא אחר, לא נמצאו תחום גזר, לא כתוב תחום גזר, אלא כתוב אלכסיה, וכתוב ארכלאוס ביוונית. כתוב ארכלאוס ואלכסנדר ביוונית. ואז השאלה, איפה תחום גזר? ואז אמרו, אם ככה, באופן סופי, אנחנו מדברים פה על נחלאות חקלאיות שנמצאות משני צידי גזר. ושם זה נחלאות של אחד ארכלאוס, אחד אלכסנדר, ופה בשטח הגדול זה אלקימו, זאת אומרת אלקיו, זה אותו חלקיה בעניין הזה. ואז השאלה שנשאלו, מי ששילם. דרך אגב, השמות היוונים זה לא כל כך מסתכל, אפילו יוחנן, אורקנוס, זאת אומרת, יש שמות שמולבשים, גם שם עברי וגם שם אלכסנדר, הבן של אורדוס, אלכסנדר, הרצח של הבן שלו, אלכסנדר. זאת אומרת, השמות היוונים כבר נכנסו. נכנסו בהשפעה היוונית מאוד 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 גדולה. עכשיו, מכיוון ש... לא אמרתי. אז עכשיו אני שואל את השאלה, אם זה נחלאות, אם זה נחלות של שבטים, השאלה היא מי האנשים הללו? ולצורך העניין הזה רצו לדעת מבחינת תאריך, מבחינת תיארוך. יש בעניין הזה יש דעות שונות. בוא נגיד ככה, הדעות האלה נחלקות היום מהתקופה החשמונאית ועד התקופה הרומית. אני אתחיל בדעה הפחות מקובלת, הדעה של הארכיאולוג קרוס. מי שמכיר את חקירת ארץ ישראל ועתיקותיה יודע שיש ספר קרוס ארכיאולוג ארץ ישראל, מקראי מאוד מאוד ידוע, וזכה גם כן לספר כמו ספר אביגד, ספר קרוס. אז אותו קרוס משייך את הכתובת הזאת לתקופה הרומית, זאת אומרת לתקופה של בית חורבן בית שני. זאת אומרת, הוא מדבר פה בסביבות 50, בסביבות 70 לספירה מהבחינה הזאת. והוא, יש לו רק בעיה עם הדבר הזה. הבעיה שלו, שמרבית החפירות, מרבית הממצאים המשמעותיים באזור גזר עצמה, הם משוייכים יותר ונמצאו יותר עדות לתקופה החשמונאית ופחות מהתקופה הרומית מהבחינה הזאת. ולכן זה פחות מקובל. נחזור לענייננו, מה מקובל היום? היום, כאשר קלרמון גנו מנסה לתארך, הוא מתארך את זה לסדר גודל של בערך 100 לפני הספירה עד 100 לספירה. זאת אומרת, הוא לא נותן תאריך, הוא טוען שהכתובות הללו הן הכתובות הראשונות, אלה התקופות הקדומות יותר, מה שנקרא, של הכתב שהתפתח בתקופת בית שני. ואביגד הולך בעקבותיו, והוא משווה את הכתובות של בני חזיר לכתובות האלה שזה, הוא אומר שזה בין כתובות, והוא באמת יורד לתקופה היותר מוקדמת, כבר חשמונאים. היום התאריך הזה, זה מה שמקובל בערך בסביבות 140
לפני הספירה, כאשר משייכים את זה לתקופת שמעון החשמונאי, יותר נכון, תקופה של בנו יוחנן, יוחנן, יוחנן בנו. יוחנן בנו, כשמעון כובש את גזר, ואני לא, אני אשאיר אתכם במטה, הוא כובש את גזר, הוא מציב את בנו יוחנן אורקנוס, יוחנן אורקנוס כנציב. הפעולה של יוחנן אורקנוס, פעולה שלו כנראה קשורה, לפחות לפי רוני רייך, לקביעה הזאת ולהקמה הזאת של תחומי גזר. אבל נשאר דבר אחר, אני לא אגיד עכשיו את מה זה נאמר, אני אביא אתכם לנקודה האחרונה. יש איזה, אני חושב הוא כמה ריטוס, פרופסור בבר אילן, בן ציון רוזנפלד, אולי הוא עדיין מלמד שם, בן ציון רוזנפלד, הוא אומר, השמות האלה, אלה שמות של נצר למה שנקרא, למשפחת אורדוס או לנחלאות של בני המשפחה קיבלו. הוא אומר, יש לנו פה זכר לשמות של אלכסנדר וארכלאוס, כל אלה דור ראשון, שני ושלישי, אחד, חלקיהו, חלקיה או אלקיו הזה, הוא בעצם כנראה, הוא הבן של מרים בת אורדוס. זאת אומרת, יש פה מה שנקרא, אותם נחלאות משפחתיות, שאנחנו רואים את זה כבר במקומות אחרים, שהמשפחות השולטות מקבלות שטחים, זה מה שנקרא אחוזות פאודליות, והן מנהלות את זה במספר דוב. ואז הוא אומר, כל מה שאתם רואים פה זה שייך לתקופה של אורדוס ועד בית שני. זה הדעה ועד חורבן הבית, זה הדעה של בן ציון רוזנפלד. זה לא משום שהוא נותן תיארוכי, הוא אומר, השמות האלה הם שמות שקשורים לבני המשפחה של בני אורדוס שקיבלו נחלות, נחלות פרטיות והקימו, מה? כן. אז זה הסיפור של מבחינת התיארוך. נשאר לנו עדיין לקבוע בכל זאת לאיזו מטרה שימשו הכתובות האלה. ועל כך אנחנו נתקדם הלאה. היעד הבא שלנו, הולכים לבקר את כתובות מספר 8 ו-12, אבל לפני זה אנחנו נבקר את מצפה בכוח אצל משה שרת. איפה התיק שלי? המשך בכתובת הבאה. מטר פלוס יותר גבוהה מכל הרכז, זה נקרא מצפה בכוח בעברית. הדבר היותר ניטרלי זה נון ג' 260, ולדעתי גם היום זה לא ניטרלי, משום שחלק מהמפות זה מופיע 256, בכל מקרה זה המצפה, מצפה בכוח, וצריך לעשות חסד עם הראשונים. אז מה שנשאר פה זה קבר שייח מוסא, זה מוסא המקורי. אנחנו עברנו את קבר ג'ובאס בכרמי יוסף, ונעשה חסד עם אותו שייח אל-ג'יזרלי ב-230 ומשהו. אז זה הקברי השייחים האלה שממוקמים על רכסי הגבעות. זה הקבר שם? כן, זה מה ששרד. תסתכלו על הדבר הזה, כשנגיע לקבר שייח ג'יזר, אז אתם תראו גם כן תשתית שנשארו. הוא נולד ברמאללה, ליד רמאללה. מי זה? משה שרת. לא, הוא לא נולד. משה שרת נולד ברוסיה. ברוסיה. לגבי משה שרת, לפני שנה או פחות, עשינו סיור עמיתים לכיוון אנסיניה, וביקרנו את הבית, את בית החווה שמשפחת שרתו גרה. משפחת שרתו גרה באנסיניה כשהגיעה לארץ, הקימה תחנת קמח באנסיניה, וב-1908 כשהילדים גדלו ועסקי תחנת הקמח לא הניבה רווח כנדרש, הם עזבו לתל אביב והתיישבו בתוך תל אביב. משה שרת, או בשמו המדויק שרתו, משה שרתו, למעשה ראש הממשלה השני של מדינת ישראל, הוא תמיד נחשב כסגנו של בן גוריון. הוא היה חילופי, ראש הממשלה החילופי. מבחינה הזאת הוא תמיד היה כאילו מספר 2 לבן גוריון. משה שרת
הוא בוגר הגימנסיה בתל אביב, והגימנסיה הזאת הוציאה שלושה גיסים. משה שרת מצד אחד, מצד שני גולום, ומצד שלישי דוב עוז. הדוב עוז הזה נהרג עם משפחתו, עם תרצה והבת רבקה, אחרי שהם חזרו מחתונה, ולזכרם הוקם קיבוץ דורות. יפה. עד כאן בקיצור. משה שרת שדה דוב זה כבר ממש על שמו. הוא פשוט, הגיס הזה, הוא נצח בהרבה דברים. הוא קשור למה שנקרא להקמת אווירון, חברת התעופה שהוקמה בארץ. לגבי הגיסים האלה, היו כל שלושת הגיסים האלה, היו להם, יש להם פינה חשובה מאוד בתולדות הביטחון של קום המדינה. משה שרתוק, הוא נכנס להיות קליבר מדיני או עסקני מפורסם ברגע שהוא מחליף את ארלוזורוב. כשארלוזורוב נרצח בתל אביב, משה שרת מחליף אותו, ואת כל הפעילות, מה שנקרא הפעילות המדינית, משה שרת הוא האיש שיהיה אחראי לביצוע שלה. שימו לב, בהנצחה של המשפחה, אני מעריך שהמשפחה מגדה, מהם הדברים שירשמו שם, היא מגדה מאוד מאוד פעילות שקשורה בתחום מה שנקרא תפוצות, או תחום של הפעילות המדינית, פחות בקטע המדיני, למרות שפה כתוב מ-1961-65 הוא מחליף את בן גוריון שמתפטר חילופות לבקרים, ופה משה שרת מחליף אותו. אבל בתקופה הזאת, זו התקופה המאוד מאוד ידועה של פעולות התגובה לפעולות התגמול שלנו. משה שרת בגדול התנגד לזה שם, ומשה דיין ובן גוריון מאחורי הקלעים איפשהו דחפו את צהל לפעולות שהוא די התנגד להם, ובדיעבד לא הייתה לו ברירה, והוא תפקד כאחראי עליהם. 101 הוא הפסיק אותה, לא? הוא לא הפסיק אותה, 101, אני לא רוצה לגלוש, 101 נמשכה 4 חודשים, ואחר כך יוחדה עם הצנחנים, עם 890 שם, אבל מי שאחראי לסיפור הזה, זה היה כבר משה דיין כרמטכ"ל. משה שרת התנגד להמון מהפעולות, וגם שר הביטחון, שבא לו מאוחר יותר, לבון, שר ביטחון מאוד אקטיביסטי, יצר לו מה שנקרא מצב שאיפשהו נדחק לשוליים, ובכל מקרה הוא לא יודע בכל מה שקורה. אז זה לגבי משה שרת, יושב ראש ההנהגה הציונית, ואת ימיו האחרונים הוא שימש כיושב ראש ההנהלה הציונית עד שהוא נפטר. למה עשו את זה פה? עכשיו, למה הם עשו את זה פה? אני באמת לא הצלחתי להבין. היער עצמו נקרא יער המגינים, וביער הזה יש המון המון הנצחות. הנצחות ליחידות צבאיות, ולכן אני מעריך שהמשפחה או הגוף שארגן את זה, היה לו חשוב שהוא יהיה מונצח בין מה שנקרא מגיני האומה, מי שאחראי להקמת המדינה שבדרך. אני מעריך שזה הדבר שעמד ביסוד של הסיפור. לזכותו של שמעון יאמר שאחרי שהרבה שנים השקפנו תמיד על הבית באנסיניה, הוא הראשון שהביא אותנו עד פתח הבית. סוכות חול המועד שנה שעברה. שמעון, למה 9? בזכותך. בזכותי, אני חושב בזכות עמיתים, הם הובילו את הטיול. לא, איך אתה אומץ להיכנס, אפילו החיילים לא שמו לב שאתה לא זכית. למה 9 אבנים? מה זה? למה 9 אבנים? אני לא יודע אם זה, אולי זה מה שיסתדר עם המעגל, אני לא יודע. יש למישהו רעיון טוב למה 9?
בכל מקרה... מה? שמה? הקבר שייח הזה, אבל הקבר שייח הזה, אני לא, אין לי פרטים יותר מדי, הוא כבר בתוך חורבה כבר המון שנים. עכשיו, מה? עכשיו, מכיוון שהמקום הזה הוא כנראה מקום שאיפשהו כתפקד, בזמן שהקבר שייח היה ללא הרוס, אז יש פה גם במה שאתם רואים בור מים, כמו שאנחנו רואים בהרבה מקומות, ששימש כנראה את האנשים שנמצאים פה. היום זה משמש כמצפה סגור למניעת שריפות, למניעת שריפות יער, המקום הגבוה ביותר 260 מטר. אנחנו מפה ממשיכים עכשיו לעוד שתי כתובות. וואו וואו וואו, טוב. הוא האבא של דרך אגב, הבן של משה שרת, יעקב שרתו, גם כן יהודי פלופר בן 90, הוא מנציח את המפעל של אביו ומוציא כל שנה או כמעט כל שנה ספרים שאין דורש ואין קונה. אין לכם מה לדאוג, כל מי שאין לו להיות תקנות. הוא מסר חינם, אז קיבלתי. אמרתי לאשתי, זה חינם, לא רק זה, למי שלא מוצא את הספרים, את זה שימו לנסוף. אני כתבת שנגיע? כן. מהשרים. ילד, ילד. זה המרחיב, אחד המרחיבים הכי גדולים. וואי, אני תמונה שני בפייסבוק, זה זיקי, שמתי תמונה של זיקי. אתה יכול לשם? אם אתה רוצה, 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 בפייסבוק, אני אעזור לך פולטראפי, אם אתה רוצה. לא, אני אעזור לך פולטראפי. יאללה, בוא, תעמוד ליד הדקל, ליד הדקל. שאלה, אביבה. אביבה פה? לא דרומית, קצת דרומית מזרחית. מספר 12. ומה כתוב פה? אוקיי, כולם פה? כתוב פה אותו דבר מה שכתוב הכל. כתוב תחום גזר. תחום גזר מצד אחד. איזה מספר זה? ומצד שני אלקיו. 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 היא פחות יפה, פחות משומרת מהכתובת מספר 5. הכתובת הזאת נתגלתה על ידי רוני רייך. רוני רייך הוא מסכם את כל מה שידוע בכתובות גזר, והוא מעלה אותם, הוא מעלה אותם על המפה. הוא מצא את זה וכתובת מספר 8 שאנחנו הולכים. כתובת מספר 9 ו 7 ו 9 בוא נגיד ככה, נמצאו על ידי קלאי וברנדל מסיורים של המחלקה לארכיאולוגיה או גיאוגרפיה בבר אילן. וחדש שלך לא מופיע 12. מה זה? יש פה, כתוב. בכל מקרה, בכל מקרה, ו... נשאר לנו... שימו לב, זה כבר היה גילוי כבר ב-2002, כלומר 120 שנה, קרוב 120 שנה אחרי הגילוי הכתובת הראשונה, נמצאה הכתובת ה-12. אנחנו לא נרבה, הזמן דוחק אותי בצורה לא הגיונית, אז נשאר לנו להבין מה זה הכתובות הללו. מה מטרתם? מה מטרתם? זאת אומרת, אם התיארוך הוא תיארוך חשמונאי, מה שמקובל היום על מרבית הזה, בוא נגיד בין חשמונאי לבין 100 שנה יותר מאוחר, אבל מדובר חשמונאי. כן. למעשה, רוני רייך מסכם את זה והוא אומר, אנחנו מדברים פה על תחום שמקביל בין גזר לבין בעלי הנחלאות. כל האגף הדרומי והדרום-מזרחי שייך לבעל נחלות שנקרא אלקיו, חלקיה. בזמנו חשבו
שאלקיו הזה, אלקיו הזה הוא המושל, הוא הנציב, הוא הפקיד שאחראי לעשיית הכתובות האלה, או שהוא השליט על גזר, היום מורידים אותו בהילוך ומכניסים אותו לקטגוריה של בעל נחלות בלבד, בלי שום קשר ל... עוד היד נטויה לגבי הורדת המעמד שלו. כן, אבל הוא קיים. זאת אומרת, במירים, הוא לא פוטין של ימינו, הוא סך הכל לברוב אולי. תגיד, אבל כל הדברים בכיוון תל פקועז, אולי תל פקועז זה גזר. מה? גם פה זה כאילו... לא, אתה מגיע לפה ואתה רואה את התחום גזר מפה והלאה. אבל למה זה כתוב? פה זה על קיו, פה זה גזר. כתבו את זה משום שהשפה, השפה השלמת עד הייתה יוונית, וזה מביא אותנו, השפה היוונית קשה, גבוהה גדולה. זה מביא אותנו עכשיו, מביא אותנו עכשיו, למתי זה? זאת אומרת, לאיזה מטרה זו? כן, אבל כמו הגזר, נגיד שהוא היו שם... לא, אני רוצה להבין, רק שנייה, אני רוצה להבין, ההסבר הוא כזה, זה מה שרואים אותו, גזר עד תקופת שמעון, עד תקופת שמעון הייתה מה שנקרא תחת שליטה יוונית, בהשפעה יוונית חזקה מאוד שם. בקחידס, בקרבות נגד יהודה הלוי, והוא כובש אותה, והוא מבצר אותה, כמו את זה וכמו את בית צור, הוא מבצר אותה. שמעון החשמונאי, מאחרון בניו של, מתתיהו, הוא מצליח לכבוש את גזר. והכיבוש של גזר מלווה מה שנקרא בסילוק האוכלוסייה היוונית הלא יהודית. ויש פה תהליך שבא לידי ביטוי גם במופע ארכיאולוגי וגם כנראה בכתובות גזר. המופע הארכיאולוגי מקליסטר, שחופר פה בשנות ה-1902 ואילך, הוא מוצא פה כל מיני מערות והוא מתאר פה בורות מים. רוני רייך, ארכיאולוג שעשה את עבודת הסיכום, והוא גם עשה את הדוקטורט שלו על המקוואות, אותו רוני רייך מסתכל בתרשימים וציורים של מקליסטר, והוא אומר, מה שהוא מציין כבורות מים, אלה בעצם מקוואות יהודיות. והוא מתחיל לקשור את כל הסיפור הזה לסיפור שתקופה שיהודים מתחברים לכאן בצורה משמעותית, והוא קושר את זה לתקופת שמעון, כיבוש גזר הנוכרית ב-143 לפני הספירה על ידי שמעון. אותו שמעון ממנה את בנו יוחנן כנציב גזר, כשליט על המקום הזה, כאשר אותו שמעון עצמו יירצח על ידי חמו, חותנו, בן חבובה, בדוק, ובן חבובה הזה ישלח שליחים לחסל גם את יוחנן, את יונתן, ולמעשה יזהירו אותו והוא יתארגן ביציר יתארגן. אז זה אותו יוחנן שאחר כך ישלוט בארץ כ-30 שנה. אז לעצם העניין, מה קורה פה? מכיוון שיש לנו מצוות שתלויות בארץ, מי שמכיר את תחום, את הברייתת התחומים, יש פה תהליך שבארצות הגויים, ארצות הגויים הם פטורים ממצוות שתלויות בארץ, ומעיקר בנושא מעשרות ובנושא שקשורות במה קורה עם אותם פירות שבארץ, גידולי חקלאים. ושם יש, בברייתת התחומים, עושים תהליך הפוך למה שקורה פה, הולכים תהליך שכל הארצות הגויות הן פטורות, הן פטורות ממצוות תלויות בארץ. זאת אומרת, אפשר לקנות בבית שאן, ברשימת הברייתות האלה שנמצאת בנציב, אז אפשר לראות את השמות של בין היתר, למשל בית שאן ועוד כל מיני מקומות שהרוב האוכלוסייה היא רוב אכזר. פה קורה תהליך הפוך, פה קורה תהליך ראשוני של הכנסה של מסגרות יהודיות מחודשות לתחום של מצוות שקשורות בעל לתחום המעשרות. זאת אומרת, מה שקורה פה, הטענה של רוני ראי, ברגע שהגויים גורשו מפה ומיישבים פה יהודים, אז כל השטחים החקלאים עכשיו בתחום שפעם היה בארץ הגויים ולא היו
שקשורים למצוות שקשורות בארץ, עכשיו חל עליהם מצוות שקשורות בארץ, בין היתר מעשרות ועוד כל מיני מצוות של שמיטה ודברים מהסוג הזה. אבל זה כבר היה, זה בעיה בזמן ישוע. יש כיבוש, כיבוש עולה מצרים וכיבוש עולה בבל. לא, בזמן ישוע כן היו מחויבים פה. אם כיבוש עולה מצרים היה. אבל יהודה הנשיא, בסביבות 200, הוא מוציא אזורים שנמצאים היום בשליטה, כמו בית שאן, כמו אקו, כל מיני... נמצאים בשליטה גויית, לא יהודים. בגלל שהם יהודים? כן, בגלל שהם כמעט אין יהודים, ורוצים להקל על השמיטה הזאת, אז מאפשרים את זה. אז מה שקורה, אני יודע, אני צריך לחתוך, מה שקורה פה, אותו יוחנן אורקנוס, הוא בתור הנציב של גזר, הוא כנראה מנהיג את ה... הוא יוצר במה שנקרא בשליטה ממלכתית, משום שהטענה שלו, כל הסיטוט הזה בא לפי דגם מסוים, תסתכלו, זאת אומרת, נתנו למסטט את הכתובת זה, והוא סיטט את זה, וזה מה שנקרא מהלך אימפריאלי, או מהלך ממלכתי, ולא מערך אישי, ולכן הם עשו את החיץ בין הגבולות. מפה, על קיו הזה, חלקיה, זה שייך לשטחים של הגויים, ומשם אפשר לקנות ללא דיני מעשרות, ולעומת זה השטחים בתחום גזר, ואז אם מסתכלים ועוקבים אחרי השטח שנוצר פה, נוצר פה שטח של מה שנקרא כ-4,000 דונם, זה השטח מה שנקרא של תחום גזר. זה מובלעת ששם יש מצוות יותר טובה? בדיוק, שם יש מצוות שקשורות בארץ, ומסביב היו נוכרים. כל הממלכה החשמונאית היא ממלכה קטנה מאוד. היהודים היו תחמנים כבר אז ולא בגוש קטיף. אבל זה התחיל... זה בדיוק אותו רעיון. בסדר, אבל זה התחיל יהודה הנשיא. שמעת, איתמר אמר כתובי יום השני. אוקיי, אז הנקודה הבאה, חבר'ה, איפה המאמר הזה? רגע, מאמר, תשאל אותו תוך כדי תנועה. אני אראה לך אותו פה. קדמוניות. מה? זה קדמוניות. קדמוניות. אנחנו הולכים לכתובת 8. יאללה, אחריך, שימון, קדימה. יש שם הרבה. זה כתובת זאת, כן.